מסכת מגילה דף ה', אנחנו מתחילים במסירתא לשמיע בדף ד' עמוד ב', שתיים, ארבע, חמש, שש שורות מלמטה. למדנו בסוגיה דקו לעלמה מגילה בשבת לא קרינן. למדנו מקודם שכשאחרנו להיות בשבת, אז מקדימים את זה לפני שבת. אומרת הגמרא, לפי כל עלמה, אנחנו רואים מי המגילה בשבת לא קרינן, הרי בשבת לא קוראים במגילה, מה הייתה, למה לא קוראים במגילה? אומרת הגמרא, אמר רבה הכל חייבים בקריאת המגילה, ואין הכל בקיאים במקרא מגילה, כי צריך לדעת איך לקרוא את זה עם הפסוקי, הפסוקי טעמים וגם עם הפסוקים. אם כן, ובמקרה כזה, גזירה שם אצלנו אבי ידוע וילך אצל בקיא ללמוד ויעברנה ארבע מאות פשוט הרבים. יש כאן גזירה, השם הילך אצל הבקיא ויעביר את זה ארבע מאות פשוט הרבים. היינו טעם תעמד השופר והיינו טעם תעמדו לעולם. אותו טעם שלגבי של שופר, שבן אדם עלול לטלטל את זה ארבע מאות פשוט הרבים, לכן שופר לא... תוקעים את זה ביום ראשון שחל להיות בשבת, אותו דבר גם לגבי לולב, שלולב שפעם יום ראשון שחל להיות בשבת, אז לא נותנים את הלולב במדינה, אבל במקדש כן האלוהים לא נותנים את המדינה. אומרת הגמרא הרב יוסף אבו פנישה, אינם שנענים לשואות במקרא מגילה, הכוונה היא כזאת, מכיוון שהעניים הרי בגילה יקרא מגילה ושם עושים את הקופה היומית שלהם, מכיוון שככה אם זה יהיה בשבת, יקראו את המגילה, אבל ממילא לא יקבלו תרומות. ממשיכה על הגמרא ואומרת עננה מאחי, ראינו ברי אף על פי שאמרו כפרים מקדימים ליום הכניסה, גובים בו ביום ומחלקים בו ביום. הכוונה גם שאמרו שמחלקים, שכשהכפרים מקדימים ליום הכניסה, הם גובים בו ביום, הכוונה ביום שקורית המגילה, אז גובים את המתנות להבינים. ומחלקים את זה בו ביום, אף על פי שאמרו אדרה ברשות הגמרא, מה זה אף על פי שאמרו? בגלל שאמרו, אז אנחנו גובים בו ביום ומחלקים בו ביום, אומרת הגמרא, אלא הואיל ואמרו שכפרים מקדימים ליום הכניסה, אז גובים בו ביום ומחלקים בו נשואות במקרא מגילה. אז אם כן, אנחנו רואים מכאן שמקרא מגילה פותח את הכיס. זה דבר יסודי. אומרת הגמרא, אבל שמחה אינה הנוה... נוהגת אלה בזמנה. הכוונה שמחה שמאכל משתה, הכוונה הסעודה, לא נוהגת אלה בזמנה. אגב, גם כן על הניסים ועל הפורקן, אינה נוהגת אלה בזמנה גם כן. אומרת הגמרא, אמר רב, מגילה בזמנה קוראים אותה אפילו ביחיד. שלא בזמנה בעשרה. מסביר הזה רב ואומר, שמגילה בזמנה אפשר לקרוא את זה אפילו ביחיד. וכשאני אומר ביחיד, אני אדבר ב� ושלא בזמנה, רק בעשרה אפשר לקרוא בזה בברכה, אבל אם אין עשרה אי אפשר לקרוא בברכה. אומרת הגמרא הרב אסי אמר בין בזמנה בין שלא בזמנה בעשרה. ליבא דה רב אסי זה לא משנה בזמנה או לא בזמנה, אפילו בזמנה צריך עשרה. אומרת הגמרא ועובדה וחש לרב ליד דה רב אסי. היה מקרה כזה שהיה בזמנו ורב חשש לרב אסי ומגילה בזמנה הוא חיפש עשרה כדי לקרוא את המגילה. שואלת הגמרא מי אמר הרבה הכי והכי רב אמר דבר כזה ואמר רבי דובר את שמואל בר שילת בשמדרה פורים שחל להיות בשבת ערב שבת זמנם אז בוא נראה קודם כל את המשפט המשפט הזה שאומר שהרב שמואל בר שילת בשם רב אומר שאם פורים חל להיות בשבת ערב שבת זמנם מה ערב שבת זמנם והיה שבת זמנם אלא לאו אחי כאמר זה מה שהוא התכוון להגיד מה זה ערב שבת זמנם שלא בזמנם כזמנם דהיינו הכוונה שערב שבת זמנם הכוונה היא שאף על פי שזה לא בזמנם זה כאילו בזמנם מה זמנם אפילו ביחיד אף שלא בזמנם כשאני אומר זמנם, למה נפקא מינה? כשבזמנם צריך, יחי, אפשר יחיד, ושלא בזמנם אפילו, היה צריך דווקא בעשרה. וכאן מה שהוא רוצה להגיד, שאם אכל בשבת והקדמת את זה ליום שישי, אז במקרה כזה ערב שבת זמנם, הכוונה היא שערב שבת זמנם, ומדובר שאפילו ביחיד, מכיוון שזמנם לא היה זה נדחה, אז זה נהפך להיות זמנו. אז אם כאן אתה רואה שיש הבדל בין זמנם שלא לזמנם, שבזמנם אפילו ביחיד, אומרת, אומר, תגמר, לא, לעניין מקרא מגילה בעשרה. הוא אומר, באמת... ערב שבת זמנם הכוונה מקרא מגילה בעשרה. אלא מה ערב שבת זמנם? לאפוקים מדי רבי, דאם רואים ונדחו הירות במקומם, ידחוו לעמק ניסה. זאת אומרת, זה בא להפוקים מרבי, שרבי אמר, ברגע שהיה יכול להיות בשבת, יהודה התחל להיות בשבת, אז אתה לא מקדים את זה ליום שישי על עיבדי רבי, אלא אתה מקדים את זה ליום חמישי, בא להגיד לנו, לא, ערב שבת זמנם הכאן אמר, נקדים את זה ליום שישי. הקמאש מלמד ערב שבת מנה, וזה מה שבא להשמיע לנו, שערב שבת זה הזמן, ולא יום חמישי הזמן, כמו שרבי אומר. ממשיכה על הגמרא המשנה ואומרת, איזו עיר גדולה. מה זה נקרא עיר גדולה, הכוונה, זה בדיוק ההפך מכפר, כי כפר בעצם, אנחנו אומרים שאפשר בכפר אה, להקדים ליום הכניסה, אבל עיר גדולה, כל שיש בה עשרה בטלנים, פחות מכאן, הרי זה כפר. ונראה לקמאל בגמרא שבעצם עשרה בטלנים שיוצאים בבית המקדש, בבית הכנסת, כדי שתמיד יהיה מניין, ואגב, אני חושב שם אומרת הגמרא, פחות מכאן הרי זה כפר, ואז אפשר להקדים ליום הכניסה, כי כנראה אם אין לך עשרה בטלנים, אז אנשים ברורים ועמי ארצות. באלה אמרו מקדימים, אבל לא מאחרים. והכוונה, בזמנים של מגילה, הם אמרו שמקדימים, דהיינו לי"א, י"ב, י"ג, ולא מאחרים לט"ז וי"ז. אבל זמן יצא כהנים. זמן יצא כהנים, כמו שכבר למדנו פעם אחת במסכת תעניב, דף כ"ח עמוד אלף משפחות, שהיו מגיעות והביאו עצים בזמנים מסוימים. שלא היה עצים בבית המקדש, שתהיה לה עזרה, או חלק בתקופה של היוונים ששמו פרוזדאות, אז הם הביאו עצים, ואז היום טוב שלהם היה בזמן הבאת העצים, ובמקרה כזה, זמן העצים, שמגיע הזמן הזה, אומרת הגמרא, זמן עצי כהנים, ותשעה באב, גם תשעה באב אנחנו תמיד, אם צריכה להיות בשבת, לא מקדימים את זה לימי שישי, אלא מאחרים, וחגיגה, הכוונה שצריך להכיר, קומן חגיגה ביום טוב. אם חל יום טוב בשבת, אז דוחים את זה ליום ראשון, ולא מקדימים את זה ליום שני, והאקל, הקל, תמיד שהיו כל שבע שנים בשנה השמינית, הכוונה, אז מה שהיו עושים זה היו, במוצאי יום טוב הראשון של חג, היו עושים הקל את העם, והיו עושים בימה שמה, ומקילים את כולם. עכשיו, למה באמת אי אפשר לעשות את האקל בשבת? מכיוון ש... אי אפשר לבנות את הבימה, ולמה לא תבנה את הבמה כבר ערב יום טוב, ביום טוב, כי אסור ביום טוב. אז מה תרצה, תבנה את זה בערב יום טוב, בערב יום טוב, אז יהיה לך כל היום טוב, יהיה לך צפוף שם, ולכן דוחים את זה למוצאי יום טוב, למוצאי שבת של חול המועד, מה שנקרא. כל אלה מאחרים ולא מקדימים, כל אלה אפשר לאחר, אבל אי אפשר להקדימים. ואלקמן הגמרא תסביר לנו למה כל אחד ואחד מאחר ולא מקדים. אף על פי שאמרו מקדימים ולא מאחרים, אף על פי שאצלנו אנחנו לא מותרים בהספד ותענית ומתנות לאביונים. מותר בהספד ותענית, הכוונה היא בי"א, מותר בהספד ותענית, אבל בי"ב וי"ג, בעצם גם בי"ב אולי מותר בהספד ותענית, כי יש לנו יום ניקנור, יום טרויאנוס, ויש לנו י"א רק, אז כמו שראינו בסוף מסכת תענית. אבל בכל אופן, בימים האלה, אפילו שהקדים את זה ל אפשר עדיין בהספד ובתענית. אמרת הגמרא, ומתנות לאביונים, הכוונה... מתנות לבין כיוון שהוא חייב לתת מתנות לאבינים מכיוון שהוא קורא את המגילה אז בעצם באותו יום אתה יכול לקרוא את המגילה להספיד להתענות ולתת מתנות לאבינים אומרת הגמרא אמר רבי יהודה במקום שנכנסים בשני ובחמישי בא רבי יהודה ואומר מתי אנחנו אומרים דווקא במקום שנכנסים בשני וחמישי הכוונה שיש בתי דינים שמתיישבים בשני וחמישי ולכן ממילא הם מגיעים בשני וחמישי אז מקלו עליהם כמו שאנחנו אמרנו הקלו על בני הכפרים בגלל שנותנים מים ומזון להכין של בקחים, ולכן אומרים שבשני וחמישי, שאם כבר נמצאים בב... בעיר, שיקראו את המגילה. אבל במקום שאין נכנסים בשני וחמישי, לא בשני ולא בחמישי, אין קוראים אותם אלא בזמנם. אבל של... מקומות שלא נכנסים בשני וחמישי, קוראים את זה בזמנם. למה? מכיוון שממילא אתה צריך להיכנס לעיר באותו יום, תיכנס לירה מתי שאתה שאת, שאת צריך. ולא אה, צריך להקדים לך את זה, כי אין לך סיבה מיוחדת להגיע לעיר. אומרת הגמרא תנא עשרה בטלנים שבבית הכנסת זה אנשים שבבית הכנסת וכאן רש"י מביא את הגמרא מסכת ברכות ד"ו עמוד ב' שאומרת שאם הקדוש ברוך הוא מגיע לבית כנסת ולא רואה שם עניין מיד הוא כועס אומרת הגמרא באלה אמרו מקדימים ולא מאחרים מה היא טעמה? למה באמת באלו מקדימים ולא מאחרים? אמר אבא אמר שמואל אמר קרא כתוב ולא יעבור אז דבר ראשון לגבי מגילה כתוב להיות עושים את יום, את יום, את יום הפורים הזה בזמנם, ולא יעבור. אז מכיוון שנאמר ולא יעבור, אסור לעשות את זה אחרי ט"ו. אומרת גמר ואמר רבבא אמר שמואל, מיניין מונים ימים לשנים, מאיפה יודעים שאי אפשר למנות ימים לשנים? והכוונה היא כזאת, נגיד, כשבן אדם נגמר שנה. אם בן אדם אמר כולם שאני לא טועה עם יין, אומר רש"י הקדוש, אז נגמר השנה. כמה זה שנה? אז בעצם שנה זה שנת חמה בעצם, אם אנחנו מתייחסים לכל העונות שבשנה. אז זה 365 ימים בשנה, אבל לא... אנחנו בשנת לבנה, זה 11 ימים פחות מזה, ולכן אתה סופר את 12 חודשים, באלף בניסן אמר כולם עליי לשתות יין למשך שנה שלמה, שנה הבאה באלף בניסן יהיה מותר לך לשתות יין כי כבר עבר שנה, אף על פי שחסר עוד 11 ימים. אומרת הגמרא מניין שהם מונעים ימים לשנים, שאת לספור את השנים או על ידי חודשים ולא על ידי ימים, שנאמר לחודשי השנה, ועל זה אנחנו לומדים, חודשים אתה מונה לשנים, ואתה מונה ימים לשנים, דווקא חודשים אתה מונה לשנים, אבל ימים לא. אמרת הגמרא ורבנן דקיסריה משום רבי אבא אמרו, אמרו עוד דבר אחד, הם לא חולקים, מניין שהם מחשבים שעות לחודשים, מסביר אז רשי, כמו שבן אדם שאמר לאישה, הרי זה קטעך אם לא באתי מכאן בעד חודש ימים, ואז אם אנחנו נספור, הרי החודש חסר, אז 29 ותשע יום, כבר נגמר החודש הזה והתחיל חודש חדש, מה שאין כן אם אנחנו מתייחסים באמת מתי מתחיל חודש חדש, 29 ותשע יום, ו... 12 שעות ותשצג חלקים מתטרף. אז בעצם יש לך עוד כמה שעות שנשאר לנו כדי שיישאר החודש להגיע בחזרה. אומרת הגמרא, לא, מתייחסים ימים לחודשים ולא שעות לחודשים. מאיפה למדנו את זה? שנאמר, אומרת הגמרא, שנאמר עד חודש ימים. ימים אתה מחשב לחודשים, ואתה מחשב שעות לחודשים. מכאן אתה לומד לי שימים אתה מחשב לחודשים ולא שעות. אבל זמן הצי כהנים ותשעה באה וחגה והקל מאחרים ולא מקדימים. והגמרא מסבירה. למה תשעה באב, כשהחלו להיות בשבת, לא מקדימים את זה לום שישי? אמרתי, גמר, תשעה באב, הקדום הפורענות, לא מקדימים את זה. אתה לא מקדים את הפורענות. ואולי גם כן ייבנה בית המקדוש והכל יהיה בסדר. אומרת, חגיגה והקל, משום דאגתי למדת זמן חיובה, חגיגה, עדיין לא הגיע טוב, אז מה את זה בערב יום טוב? לא הגיע יום טוב, אותו דבר לגבי הקל. הקל, אתה לא יכול לעשות את זה בערב יום טוב, אז אתה יכול לעשות את זה במצב יום טוב, במצב יום טוב, במצב יום ראינו ברייתא שאומרת שחגיגה וגם זמן חגיגה מאחרים. שואלת הגמרא, מה זה חגיגה ומה זה זמן חגיגה? בשלמה חגיגה דימיק לה בשבת מאחרין אלה לבת השבתא. בשלמה לגבי חגיגה, אם חל חגיגה בשבת, הכוונה אם חל בשבת, אז אנחנו מאחרים את זה לאחרי שבת. אלא זמן חגיגה, מהי? מה זה נקרא זמן של חגיגה? אומרת הגמרא, רב השע יחיקה, חגיגה בשבת. ועולת ראייה, אפילו ביום טוב. הכוונה היא כזאתי. חגיגה, אפשר, זאת אומרת, כשאנחנו אומרים חגיגה, בשבת זה נדחה. מה הכוונה? הרי חגיגה אפשר, ל, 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 קורבן חגיגה אפשר להקריב ביום טוב. אי אפשר להקריב את זה בשבת, לכן. חגיגה בשבת, דוחים את זה לאחר השבת. אבל עולת ראייה, אפילו ביום טוב זה דוחה את זה. הכוונה היא שעולת ראייה, אי אפשר להקריב את זה ביום טוב. ומכיוון שאי אפשר להקריב עולת ראייה ביום טוב, אז זה נדחה ליום ראשון. אומרת הגמרא, ועכשיו בעצם מסביר איזה רש"י, אז מה זה חגיגה וכל זמן חגיגה? בא להגיד לנו, חגיגה דוחה שבת. אה, לא דוחה שבת, ודוחים את זה ש... משבת, אבל אם יש זמן חגיגה, דהיינו יום טוב, כדי להקריב עולת ראייה, זה דוחים את זה ליום אחד אחרי זה. אומרת הגמרא, דה זמן חגיגה מאחרים מאני. מאיפה אנחנו יודעים מי זה סובר, שזמן חגיגה מאחרים? אומרת הגמרא בית שמאי דתנה בית שמאי, אומרים, מביאים שאלה מי ביום טוב. ואין סומכים עליהם, אבל לא עולות. על היבד אבית שמאי, גמר המסכת בצד י"ט אומרת לי על היבד אבית שמאי, שמביאים שלמים ביום טוב, אבל אי אפשר לסמוך עליהם. למה שלמים? מכיוון שיש בזה גם אכילת ש... זה גם זה הזמן של זה, וגם יש לזה אכילת אדם ולא רק אכילת שמיים. אין סומכים עליהם מכיוון שאסור להשתמש בבהמה. אומרת הגמר, אבל לא עולות, אבל עולות אי אפשר להקריב. ובאת הללו אמרוי, מביאים שלמים בעולות וסומכים עליהם. עלי הלל אפשר למה? על היבדא בית הלל, אנחנו מדבר שלמים, שאפשר גם להקריב עולות ביום טוב. למה? אף על פי שזה אכילת אדם, מכיוון שאנחנו אמרנו לכם, לכם ואפילו לגבוה. אומרת הגמרא רבה אמר חגיגה, כל זמן חגיגה מאחרים. תפה לא, הכוונה היא כזאת, מה שאני אומר חגיגה וכל זמן חגיגה, הכוונה להגיד לנו שיש לנו זמן של השלמה של חגיגה. וכל זמן חגיגה, הכוונה כל שבעת הימים של סוכות ואפילו יום אחד של שמיני עצרת, אפשר לאחרת קורבן חגיגה, ולא מדבר כאן לגב והמשנה הזאת היא מובאת לנו במסכת חגיגה דף ט', מי שלא חג עבר, מי שלא חג, עבר הרגל ולא חג, אין לו חג, מי שלא חג ביום טוב הראשון של חג, חוגג באונח כל הרגל כולו. ויום טוב האחרון של חג, הכוונה מי שלא הקריב קרבן חגיגה ביום טוב הראשון, יכול להקריב את הקרבן הזה כל שישת הימים של סוכות, ואפילו יום השמיני, עוד, זאת אומרת כל שבעת הימים של סוכות, ואפילו יום השמיני, של שמיני עצרת. אומרת המשנה, עבר רגל ולא חג, אבל אם עבר ולא קרבן חגיגה, אין אינו חייב באחריותו, כי עבר זמנו, בטל קרבנו. אומרת, אינו חייב באחריותו, לא מקריב יותר, כן. אומרת הגמרא הבא שימה חגיגה, וכל זמן חגיגה מאחרים, ואפילו עצרת דחד יומא מאחרים. בא להגיד לנו, מה זה כל זמן חגיגה? הכוונה היא כזאת. הרי עצרת, מה זה עצרת? עצרת זה חג השבועות. כמה ימים יש בחוג השבועות? יום אחד. אין חול המועד. בכל אופן, אתה אומר לי, אם... יום, זה עצרת חל להיות בשבת, אתה דוחה את זה למחרת, ואף על פי שזה לא חל המועדת, נען? מודים, הכוונה בין בית הלל מודים לבית שמאי, שאם חל עצרת להיות בשבת, שיום טבו אחר השבת. אני בדברי בית הלל, אם חל יום טוב להיות, זאת אומרת, אם, אם חל ביום טוב עצמו, אי אפשר להקריב עולת ראייה, רק שלמי חגיגה. אבל אם שתיהם חל בשבת, אז כבר, עליבדיקו לאלמה יום טבוח לאחר השבת, ואי אפשר להקריב את זה בשבת. ורואים מכאן שיש עוד כמה שבעת ימים של השלמה לעצרת, הכוונה עוד שישה ימים תוספת. אמר רבי, אומר רבי רבי נטע נטיעה בפורים. דבר ראשון בפורים הוא נטע נטיעה, נטע עץ, ורחץ בקרונה של ציפורי בשבעה עשר בתמוז. בעצם הוא רחץ בציפורי בקרונה, הכוונה במקום גלוי. וביקש לעקור תשעה באב ולא הודו לו, הוא ביקש לעקור את תשעה באב ולא הודו לו. ומה זה נקרא שביקש לעקור את תשעה באב? מסבירה זה התוספות שמדובר כאן שבעצם הוא רצה להוציא את, ה, את, ה, את, ה, את, ה, את החומרות של תשעה באב, להפוך את זה לכמו תענית יחיד ולא כמו תענית ציבור. עכשיו, מה שאנחנו אומרים, לא הודו לו, הכוונה, לא הודו לו רק בדבר האחרון. הכוונה שהוא ביקש לעקור את שבת, ולא הודו לו. והגמרא תסביר לכמן מה הכוונה. אמר לפניו רבי אבא בר זבדא, רבי לא ככה היה מעשה. אומר לו רבי אבא בר זבדא, לא ככה היה מעשה, אלא תשעה באב שיכל להיות בשבת, אבי. מדובר כאן שהתשעה תשעה באב שיכל להיות בשבת. ודחינו לאחר שבת, צמים אחרי שבת. ואמר רבי, הואיל ונדחה, ידחה. ואומר רבי, תשמע, מכיוון שזה ידחה, זה דחה לגמרי. לא ו קרעי אלה, רבי, אה, רבי, אה, זאת אומרת רבי, קרא על רבי אבא בר זבדא, לא עזוב הרבי, זה רב חנינא שאמר מה שרבי אמר, אז רב חנינא אמר לרבי אבא בר זבדא, טובים השניים מן האחד, כי אם לא הייתי, לא הייתי איתך, לא הייתי יודע, הייתי חושב שהוא ביקש לעקור לגמרי את שעה אבל כאן מה אתה אומר לי? לא, כשזה נדחה, הוא רצה לדחות את זה לגמרי. עכשיו הגמרא מתחילה לדון על כל הדברים שרבי עשה. דבר ראשון, רבי, איך היא נתן את ים בפורים. איך רבי נתן לתא בפורים? ועתני רבי יוסף שמחה ומשתה ויום טוב. רבי יוסף אומר צריך לעשות בפורים שמחה, משתה ויום טוב. שמחה מלמד שאסור בהספד. משתה מלמד שאסור בתענית. אז יש לנו שמחה ומש, ו, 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 ומשתה שאסור בהספד ובתענית. ויום טוב מלמד שאסור בעשיית מלאכה, אז איך הוא נטע עץ? אומרת הגמרא אלא רבי בר ארבי סרבה וכי נטע בחמישה נטע. רבי היה בן ארבע עשר, הוא היה, זאת אומרת, חוגג בארבע בי"ד, והוא נטע בט"ו והיה רבי בטבריה, ובטבריה מוקפת חומה מועדת יהושע בן נון, אבי? הרי רבי גר בטבריה, וטבריה בעצם מוקפת חומה מועדת יהושע בן נון? אומרת הגמרא, לא, אלא רבי בחמי סרבה, וכי נתה ברבי סרבה. הכוונה, רבי בן חמש והוא בארבע עשרה, זאת אומרת, הוא היה בן חמש והוא בארבע עשרה, זאת אומרת, לא ביום שלו. שואלת הגמרא, ומי פשיטה לדת טבריה מוקפת חומה מועדת יהושע בן נון? מה, וכי ברור לך והחזקיה קרא בטבריה, בארביסר ובחמיסר, חזקיה גם עשרת 14 וגם חמש עשרה, והגמרא אומרת, מספקי אליה מוקפת חומרת יהושע בן נון, היא לאו, וזאת אומרת, נראה לכמן כמן מה הספק שלו, אבל בכל אופן, אם כן חזקיה יסתפק, אומרים לו מה אתה רוצה? לחזקיה מספקי אליה, לרבי פשיטלה, חזקיה יסתפק, ורבי פשוט לא, שזה נחשב בט"ו. שואלת הגמרא, וחיפשי תלוישערי, ואם גם פשוט לא, טבריה אה, קוראים בט"ו, ולכן, אז הוא יכל לנטוע בי"ד, אומרת הגמרא, והקטי מגילת תענית את יום 14 ואת יום 15, יום הפורה היה אינון. יש לנו יום 14 ויום 15 במגילת תענית, כתוב, שזה יום פורים הם, דלול מספד בעוד שאסור להספות בהם, ואמר רע, לא צריכה אליה לסורת שזה בזה. ושזה בזה, הכוונה היא כזאת, היא לא להגיד לך שבני י"ד אסור להם להספיד וליתנות, ובני ט"ו אסור להם להספיד וליתנות, אלא בני י"ד בט"ו אסור להם להספיד וליתנות, וגם כן בני ט"ו בי"ד יהיה אסור להספיד לא רק שכל אחד ביום שלו, אלא כל אחד ביום השני. אומרת הגמרא, אז אם כן, שאסור להספיד אז גם כן אסור לעשות מלאכה, אם זה יום י"ד, שזה אפילו לא היום של רבי, אומרת הגמרא, לא, אני מילי ותענית, אבל מלאכה יום אחד לא רק ביום שלו, אלא ביום השני. הכוונה, בני י"ד אסור להם לא בי"ד ולא בט"ו, ובני ט"ו אסור לא בט"ו ולא בי"ד. אבל לגבי מלאכה, כל אחד ביום שלו אסור לעשות מלאכה, ביום אחד מותר לעשות מלאכה. אומרת הגמרא, אבל מלאכה יום אחד ותו לא, אבל לגבי מלאכה זה יום אחד ותו לא. כמו שנראה לקמן בגמרא, שהם לא קיבלו על עצמם אסור בעשיית מלאכה. שאות הגמרא איני? רב חזילה הוא גברא דעה וקשדיה קיטנה בפוריה ולטיה ולא צמח קיטנה רב ראה בן אדם שהוא צומח, מצמיח פשתן בפורים קילל אותו ולא צמח הפשתן אומרת הגמרא לא, הטם בר יום מהווה הכוונה זה היה בן אדם שהוא היה בן י"ד והוא בעצם נטע את זה בי"ד אסור לו לעבוד אומרת הגמרא אז אם כן יוצא לנו מכאן לפי התירוץ הזה שמדובר כאן שבי"ד בני י"ד אסור להמצאת מלאכה בי"ד בט"ו מותר להמצאת מלאכה אף על פי שהם אסורים להסבין בתנית ביומיים ואותו דבר גם בני אומרת הגמרא, הגמרא מתרצת תירוץ אחר, רבא ברי רבא אמר אפילו תמיה ביומא. הספד ותענית קבילו עליי ומלאכה לא קבל עליי. כוונה באמת אני אגיד לך שרבי הוא בר ט"ו. ולא רק שהוא בר ט"ו, אלא הוא אסור בהספד ותענית בט"ו, אבל מלאכה מותר לעשות. אומרת הגמרא, מלאכה לא קבלה עליי. דמי קורי כתיב שמחה ומשתה ביום טוב. ולבסוף כתיב לעשות אותם ימי משתה ושמחה. כתוב בהתחלה לעשות אותם... אה, לעשות את המשתה ושמחה ויום טוב וכשסיכמנו את זה להיות עושים אותם ימי משתה ושמחה ולא אנחנו אמרנו ויהי ליום טוב לא כתיב אם כן אז אתה רואה לי מכאן בפירוש שלא קיבלו על עצמם את החומרה של יום טוב כאן אז לא יתקבל על העם שזה יהיה יום טוב אסור בעשיית מלאכה את הגמרא אם ככה ואל רב מה הייתה המלאתי עליהו גברי למה רב שראה בן אדם שהוא נוטע פשתן בפורים הוא קילל אותו אומרת הגמרא הדברים המותרים ואחרים נהגו בהם אסור רבה ו... ובעתא דרבי נהגו נהג... הכוונה היא כזאת זה באמת נכון, היה מותר, אבל במקום שנהגו לאסור, המקום הזה באמת יהיה אסור לגמרי. זאת אומרת ככה, שואל התוספות, הרי רבי התיר את בית שעה על ידי רבי, רבי שאכל שם עלה של ירק, הוא מביא את הגמרא מזכונים דף ו עמוד ב, שהגמרא שמה אומרת שבאמת כולם אסרו לאכול ירק בלי מעשר בבית שאן, ורבי כן התיר, אמר, הביא לנו, לנקודה של רבנן השאירו את זה, את המקום הזה כדי שזה יהיה לעניים. אומר התוספות, שם מדובר, לא נהגי הוסרו רק בטעות, אבל כאן מדבר שידעו שמותר לעשות מלאכה, ובכל אופן החליטו לגזור לעשות מלאכה, זה לא היה בטעות. אומרת הגמרא, ואיבא את אמל, אלה לא, מנהוג, באמת אני אגיד לך שנהגו לא לעשות אה, מלאכה, ורבי נטייה של שמחה נטע. הכוונה היא, רבי נטע נטייה של שמחה, ולכאן זה היה מותר לו. כדתנן, באמת נהגו שלא לעשות מלאכה. רבי, מה שנטע זה נטייה של שמחה. אמרת אמרת, כדתנן, עברו אלו לא ו המשנה הזאת היא מובאת במסכת תענית בדף י"ב עמוד א', שעברו כל הימים האלה, דהיינו 13 ימים ועוד 3 ימים שהיחידים יטענו ולא נענו בגשמים, אומרת הגמרא, ממעטים במסע ומתן, בבניין ובנטייה ובירוסים ובנושאים, ותעני עליה, וזה לומדים את זה, בניין, בניין של שמחה, נטייה, נטייה של שמחה. מה זה נקרא בניין של שמחה? זה הבונה בהתחתנות לבנות, ואיזוהו נטייה של שמחה? זה הנוטע. עבור נקש של מלאכים, הכוונה תהיה שמחה זה הכוונה, זה מין דבר, עץ גדול שעשוי לצל, שבני מלאכים היו שמים את זה תחת העצים שלהם ולכן באמת אסור לעשות מלאכה, אבל שמה יהיה אסור לעשות דברים של שמחה, אבל כאן מלאכה רגילה בפורים יהיה אסור לעשות, אבל, אבל אה, נטייה של שמחה יהיה מותר לעשות, ברוך ה' לעולם, אמן ואמן. טוב, אנחנו נמצאים בדף ה', hey. אוקיי. Okay. נהגו ללבוש בפורים בגדי שבת ויום טוב, ונכון ללבושם כבר מתחילת ליל פורים. יש לערוך את השולחן בבית, כדי שחוזרים מבית הכנסת בליל פורים, ימצאו נרות דולקים, שולחן ערך מטה מת... ומיטה מוצעת. יש אומרים שיש לאכול מאכל זירעונים בליל פורים, זה אחד הזירעונים שאכל דניאל וחברה בבית, המל... בבית, המל... בבית המלך בבל. ודניאל הוא הטח המוזכר במגילה וכן... אה, זה ותומר אסתר להטח. שתלך תשאל את, את מרדכי היהודי, וגם זכר לזרונים שאכלה אסתר בבית המלכות החשוורוש כדי להתרחק ממאכל טמא. אז זאת אומרת, או שאוכלים את זה מחמד, בגלל דניאל, שהוא היה הטח, או מחמד שגם אסתר המלכה אכלה זרונים היא על כשרות. לא, קרא, לא קראו לו לא ירון ינוניה. נוהגים לעשות את צעודת פורים לאחר המנחה, הואיל בשעת הבוקר שבע פורים מתעכבים מחמד תקיעת המגילה ולאחר מכן תרבודים. במצוות משלוח מנות, והרבה פעמים נשאח לדבר הזמן תפילת המנחה, ואסור להתחיל בסעודה קודם תפילת מנחה. על כן נוהגים לקבוע את יום סעודת פורים לאחר המנחה. וחוץ מזה אתה יודע שאנשים משתכרים. אכן מי שרוצה לעשות סעודת פורים, בבוקר רשות בידו וככה מקובלים נהגו. מתפללים תפילת מנחה קודם הסעודה ביד היום גדול כדי שיהיה שעות ביום לסעודה. לפי שרוב הסעודה צריכה להיות ביום, ואין לנהוג כאותם הנוהגים להתחיל את הסעודה סמוך לערב. ואת עיקר הסעודה עושים בלילה שהוא כבר ליל חמישה עשר אלא הקדימו לאכול כדי שיהיה רוב הסעודה ביום כל אדם מתאסף יחד עם יושב ביתו וחבריו לסעודת הפורים כשאדם סועד לבדו אי אפשר לו לשמוח כראוי. אומר הרבה כף החיים שאם יבוא לדברים בטלים הרבה אנשים אחרים אז עדיף שישב ביחידות טוב לעסוק מעט בלימוד התורה קודם שיתחיל לסעוד את סעודת פורים וסמך לדבר את מה שדור חז"ל ליהודים הייתה אורה ושמחה תורה <עורך> זה תורה, <עורך> ולימוד תורה <עורך> שקודם הסעודה <עורך> יגן עלינו, <עורך> שלא יארע לנו כלכלה בסעודה. ברוך ה' לעולם, אמן ואמן.